دي نايم كتات. يوم أروح. سيتي لمسرات الكرميل السيدر بيسخ. הדלת שירה. כמה פעמים צריך להגיד, הדלת תמיד סגורה. אבל מחליק כאן. מה עדיף, שנחנה קצת או שיגלו שאנחנו גרים פה ויעיפו אותנו מפה? אני עפה כבר מכל הסתרות האלה, אבא. נצא מזה. אל תדאגי, מילה של אבא. אבא, אני צריכה קצת כסף. אני חייבת חולצה חדשה. בטח. מגיע לך. אני יודע שזה לא הרבה. זה בסדר, אני בטוח אמצא משהו נחמד. אולי אם תלכי למני ליד השוק, הוא יעשה לך גם הנחה. הוא חייב לי. ביי, שילה. ביי, אבא. הוא חייב לחזור לעבוד.